עכשיו, תכף תראו מה עומד להיות, פירוש אחר. ואימה זה תגיד. בואו נציע פירוש אחר. עכשיו הגמרא תיתן לנו פירוש חדש, מה קורה פה במשנה. אתם חושבים שאנחנו יודעים עברית? בואו נבדוק את העברית שלכם. ואימה מחיצה פלוגתא. מה פירוש המילה פלוגתא? פלוגתא זה בעצם לחצות, כן? פלוגתא זה לחלק. בעברית יש מילה שבאה מהמילה הזאת, זה נקרא מפלגה. יש מפלגת, המפלגה הזאת והמפלגה הזאת בכנסת, כל מיני מפלגות, יש לך נציגים במפלגה שלך, אני הצבעתי להוא, לא, אתה הצבעת להוא, למפלגה שלי, למפלגה שלך. מה זה מפלגה? מפלגה זה משהו לחלק משהו. המפלגה שלי חושבת שצריך, הפתרון לסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא כזה, המפלגה שלי, כלומר, אנשים שאני חושבים שהפתרון הוא כזה, או חושבים שאין פתרון, או כל מפלגה יש לה את הדעה שלה, כל מפלגה היא מחולקת. אז אולי מחיצה זה פלוגתא, כלומר, מחיצה, הכוונה, באה מהמילה לחצות, כן? תחצה את העוגה, תחצה את השטח, כן? השותפים שרצו לעשות מחיצה, כלומר, שרצו לעשות חצייה, לא מחיצה, אלא חצייה. הם רוצים לחלק ביניהם את השטח, לעשות חלוקה. אולי זו המילה המדויקת. השותפים שרצו לעשות מחיצה, כלומר, רצו לעשות חלוקה של השטח. מי אמר שהמילה מחיצה זה חלוקה? הנה, הם פה יושבים ומתכננים איך לחלק את השטח, כי נכתיב, ותהי מחצת העדה. מה זה הפסוק הזה, מחצת העדה? אז בואו נסתכל ביחד. מה פירוש מחצת העדה? בואו נחפש בתורה את המילה הזאת עם מחצת. אז הנה נמצא בספר במדבר. אז מה כתוב פה? זה אחרי המלחמה. כן? מקום נקמת את בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך, וידבר משה אל העם לאמור, יחלצו מאיתכם אנשים לצבא, ויהיו על מדיין לתת נקמת השם במדיין. עם ישראל נלחם במדיין, והם מנצחים את המלחמה, ואחרי שהם חוזרים מהמלחמה, יש שם איזשהו קטע שקרה, ויאמר השם אל משה, שא את ראש מלכוח השביעי באדם ובבהמה אתה ואלעזר הכהן, וחצית את המלכוח בין תופסי המלחמה יוצאים לצבא, ובין כל העדה. כלומר, החיילים שהלכו להילחם יקבלו חצי, וכל מי שלא הלך להילחם, יקבל את החצי השני של השלל. ואז כתוב, ותהי מחצת העדה, כלומר, החצי של העדה, שהעם ישראל קיבל, מן הצאן 300,000 ו30,000, 337,000 וחצי צאן. כמות מטורפת של כבשים תפסו במלחמה הזאת, וזה היה רק חצי. זאת אומרת, תכפילו בשתיים, תדעו כמה כבשים תפסו בסך הכל. אבל מה שכתוב פה את המילה, ותהי מחצת העדה, כלומר, החצי של העדה. אז מחצית, זה דומה למילה מחצת. אז מה זה מחיצה? השותפים שרצו לעשות מחיצה, כלומר, שהם רצו לעשות חצי. הם לא רצו לעשות קיר, הם רצו לעשות חצי. כלומר, בעצם מה שקורה פה, זה שותפים, שמישהו מהם אומר, אני רוצה שנחלק בינינו את החצר. עד עכשיו, כמו שהאיש הזה בסרטון אומר, הרבה שנים חיינו ביחד, אבל רצינו לעשות, השכנה לא רצתה, אבל אני רציתי לחלק את החצר. אז השותפים שרצו לעשות מחיצה, כלומר, רצו לעשות חצי של חצר, אז מה הדין? אומר רש"י, פלוגתא, חלוקת חצר, שהושבו דעתם לחולקה, כלומר, הם רצו לחלק אותה כגון, שלא היה בה 800 כדאי לזה וכדאי לזה, כלומר, נגיד החצר מאוד קטנה שאין בה 800, אין בה אפילו 4 מטר, ממש חצר פיצית, שאין האחד יכול לחוף את חברו לחולקה, ולאחי תני שרצו, שכיוון שרצו לחולקה, בונים כותל אבנים על כורחם, ואם בא אחד לומר אי אפשי ביציאה זו, אלא מסיפס בעלמא, אין שומעים לו משום איזה קריאה. טוב, הרש"י הזה, אנחנו נבין אותו יותר בהמשך, אבל אני רק אגיד שרש"י אומר שהמקרה של המשנה מדובר על חצר נורא נורא קטנה. כי לכן כתוב את המילה במשנה, השותפים שרצו לעשות מחיצה. כי רק בחצר מאוד מאוד קטנה, אם יש שני בתים שיש להם חצר ממש קטנה, ממש ממש קטנה, מה זה פחות מ4 מטר? כן, זה חצר, אתם רואים מאחורי את העץ, הרבה פחות מזה, זה ממש חצר קטנטונת. אז צריך את ההסכמה של שניהם, כי אם יחצו את החצר, כבר אי אפשר יהיה ללכת שם, כי לא יהיה מקום אפילו להכניס עגלה של תינוק. אבל אם זה חצר גדולה, כנראה שלא צריך רצון.
למה? כי בעצם מה שאומרת המשנה, שאם השותפים רצו לעשות חצי-חצי, בונים את הכותל. כלומר, מכריחים אותם לבנות את מי שלא רוצה, מכריחים אותו להשתתף. כלומר, שכן יכול להכריח את השני. בואו נראה את רש"י. וכיוון דרצו בונים את הכותל בעל כוחו. כלומר, השותפים שרצו לעשות מחיצה, או אחד מהם רצה לעשות מחיצה, כלומר, לעשות חלוקה, בונים את הכותל. כלומר, זה הדין. הדין הוא שבונים את הכותל. כלומר, אם מישהו רוצה לעשות מחיצה, רוצה לעשות חצי-חצי, מכריחים לבנות את הכותל. זה הדין של המשנה. כלומר, זה לא כמו מקודם. מקודם אנחנו אמרנו, השותפים שרצו, רק אם שניהם רוצים לעשות קיר, כי הבנו שמחיצה זה קיר. ואז אנחנו אומרים, אם שניהם רוצים לעשות קיר, אז הם צריכים לתת. אבל אם הם לא רוצים, לא חייבים. אבל פה, מה שכתוב אחר, השותפים שרצו לעשות חצי-חצי, בונים את הכותל. עכשיו, גם פה אפשר להגיד שצריך שאת שניהם ירצו. אז רש"י אומר, לא. פה, ברגע שאחד מהם רוצה לעשות חצי-חצי, אז ממילא אפשר להבין שאולי אפשר להכריח אותו, למרות שאפשר לשאול, מה פתאום? אולי גם פה כתוב את המילה שרצו. לכן מה שאומר, שצריך להניח שרק אם מדובר בחצר קטנה שאין בה 8 אמות, אז צריך את הרצון של שניהם, כי במקרה כזה באמת, אם אתה תחלק חצר קטנה, לא יישאר כלום. אבל אם החצר היא גדולה, ברגע שמישהו אומר, אני רוצה לחלק את החצר, אז הוא יכול לעשות את זה. אלמה, עוד פעם מופיעה המילה אלמה, כבר ראינו מקודם, מה פירוש המילה אלמה? אלמה זה אומר, סימן ש... איזה קריאה, שמי איזה... כלומר, לפי ההסבר הזה שמחיצה שווה חצי, לעשות חלוקה בחצר, ואנחנו אומרים שאם החצר גדולה, אפשר להכריח את השכן, שגם אם הוא לא רוצה, אפשר להכריח אותו לעשות קיר, ולהגיד לו, תשמע, אדוני, אנחנו עושים קיר, כן, הוא יכול היה להכריח את השכנה שלו, לפי הדעה הזאת, אם נגיד שמחיצה זה חלוקה, אז סימן שזה קריאה שמי עזק. כלומר, מה זאת אומרת שמי עזק? זה שהיא מסתכלת ורואה מה קורה אצלו בחצר, זה נקרא עזק. אתה יכול להגיד, אדוני, אני לא רוצה שהשכן שלי, אדוני השכן, אני לא רוצה שתסתכל מה אני עושה. גם אם אני לא עושה כלום, אני רק יושב לא משנה, כן? גם אם אני לא עושה כלום, אני לא רוצה שתסתכל, אני מגרד בראש, כן? לא רוצה שתסתכל עליי. ולפי מה שכתוב פה, זה שהם רוצים לעשות מחיצה, אחד מהם רוצה לחלק את החצר, אז בונים, כלומר, מכריחים לבנות בעל כורחו, זה מראה שאם נגיד כך, איזה קריאה הוא הזק. ולכן אני יכול להגיד לו, אדוני, אני לא רוצה שתראה אותי, אני לא רוצה שתסתכל עליי, אני לא רוצה שאתה תוכל, לכן אני רוצה קיר, וזכותי לדרוש את זה. עכשיו אומרת הגמרא, יאחי, היי שרצו לעשות מחיצה, שרצו לחצות מבעלה, כאילו, איזה עברית תפוקה זאת? מה זה שרצו לעשות מחיצה? היה צריך להגיד השותפים שרצו לחצות, או רצו לחלק, מה זה לעשות מחיצה? אלא מאי, גודה, אז מה אתה אומר? בוא נגיד את הפירוש הראשון, בונים את הכותל, בונים אותו מבעלה. השותפים שרצו לעשות קיר, בונים את הקיר באמצע, כאילו, היה צריך להגיד, בונים אותו באמצע, אם מחיצה שווה קיר. איתנה אותו, אם היה כתוב אותו, הווה אמינא במסיפס בעלמא, כמה שמלן כותל. זאת אומרת, אם היה כתוב רק את המילה אותו, השותפים שרצו לעשות קיר, בונים אותו באמצע, לא היה כתוב את המילה כותל, הייתי אומר מסיפס בעלמא. לכן כתוב את המילה כותל. תכף אני אסביר את זה יותר, אבל בואו נראה את רש"י. הווה אמינא במסיפס בעלמא, מהירי מתניתין, דיונם מחיצה עיקרו. כלומר, אפשר לשים מסיפס בעלמא. מסיפס זה כמו שאמרנו, היתדות של העצים. עכשיו, למה כתוב? השותפים שרצו לעשות מחיצה בונים את הכותל באמצע. המשנה אומרת לך, תשים לב, הם לא עושים סתם איזה כמה קרשים עומדים. לא, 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 לא. הם בונים את הכותל. כותל, לא מסיפס בעלמא, לא סתם כמה קרשים. כי הייתי אומר שגם כמה קרשים יהיו נמי מחיצה איקרו. כן, אם אני שם כמה קרשים, זה גם נקרא מחיצה. לכן צריך להגיד, בונים את הכותל, לא, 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 צריך לשים קיר כמו שצריך. ורצו דקתנה החלוקה קאי, כלומר, מה שכתוב במשנה, השותפים שרצו, הכוונה על החלוקה. וכשאין בדין חלוקה כמשמע לן, כותל, כותל. ורצו דקתני משום כותל, דהי לא רצו פלגלה במסיפס. מה זאת אומרת? זאת אומרת שבעצם רש"י אומר ככה, אם אין בדין חלוקה, כלומר, אם זה חצר קטנה שאי אפשר לחלק אותה, אין בדין חלוקה, כי היא קטנה,
אז צריך את ההסכמה של שניהם, תמיד צריך את ההסכמה של שניהם, אבל אם רוצים לעשות כותל, צריך ממש הסכמה של שניהם, אחרת ישימו מסיפס, ישימו את הקרשים האלו. אבל בחצר גדולה לא ישימו מסיפס, אלא ברגע ששניהם רוצים, עושים קיר כמו שצריך, לכן כתוב כותל. אז בעצם מה שרש"י אומר, השותפים שרצו לעשות מחיצה, אפילו בחצר מאוד קטנה שאין בדין חלוקה, בונים את הכותל באמצע. אם שניהם רוצים, אז אפשר לשים כותל, ואם לא, אז אפשר לשים מסיפס. אבל מקודם, להסבר הקודם, שהזק ראייה נקרא הזק, בואו נחזור מה שרש"י אומר, כשלא היה בה 8 אמות כדאי לזה וכדאי לזה, כלומר בחצר שאין בדין חלוקה, שאין האחד יכול לחוף את חברו לחולקה, אי אפשר להכריח, לאח איתני שרצו, שכיוון שרצו לחולקה, בונים כותל אבנים על כוחם, כלומר, לפי הדעה הזאת שהזק ראייה שמי הזק, גם אם החצר קטנה, ברגע ששניהם רוצים לעשות חלוקה, אז בונים כותל בעל כוחם, ואם בא אחד לומר יפשי ביציאה זו, אלא מסיפס בעלמא, כלומר אם אחד אומר אני לא מוכן לשלם כל כך הרבה, אני רוצה לעשות חלוקה, אבל אני לא מוכן לשלם כל כך הרבה, אין שומעים לו משום הזק ראייה. זאת אומרת, אם אני מסכם פה את מה שהאפשרויות בין הדעות, יוצא את הדבר הבא. הדבר הוא שכך, אם יש חצר קטנה, אם אנחנו אומרים שהם רצו לעשות מחיצה, הכוונה רצו לעשות קיר, ורק אם שניהם רוצים, אז אם נגיד יש חצר קטנה, אפשר להסתפק במסיפס בעלמא, לשים פה כמה קרשים, כמו הנה המסיפס בעלמא דומה לגדר הזאת שפה מאחור, כן? לשים כמה קרשים וזהו. רק אם שניהם רוצים לשים כותל ממש בחצר, הם חייבים. לעומת זאת, אם אנחנו אומרים שמחיצה זה פלוגתא, כלומר שחייבים לעשות מחיצה, אז ברגע שהם רוצים לחלק ביניהם, אז הם שניהם חייבים לעשות כותל. לא מספיק כזאת גדר של עצים, אלא ממש צריך קיר. למה? כי מה כתוב במשנה? השותפים שרצו לעשות מחיצה, כלומר שהם הסכימו לעשות ביניהם חלוקה, הם חייבים לבנות כותל. ולכן הם חייבים לשים פה קיר באמצע, ברגע שהם הסכימו. אז אם נסכם, לפי מאן דאמר, לפי הפירוש שמחיצה זה גודה, זה קיר, אז בסופו של דבר, האופי של הקיר נקבע על ידי שני הצדדים. לעומת זאת, אם אנחנו אומרים שהפירוש של המילה מחיצה זה חלוקה, השותפים שרצו לעשות חלוקה, אז המשנה אומרת, אתם יכולים להסכים שאתם רוצים לעשות חלוקה, אבל ברגע שהסכמתם שאתם עושים חלוקה, האופי של הקיר, איזה קיר זה יהיה, זה כבר לא החלטה שלכם. אתם חייבים לבנות כותל. כלומר, קחו בחשבון שאפילו אם החצר קטנה, פתאום אתם חייבים לשים כותל. אז אם שניכם מסכימים שאתם רוצים לשים, אם שניהם מסכימים לשים כזאת גדר של עץ, אין בעיה, כמובן. אבל אם אחד אומר, אני רוצה קיר, ואחד אומר, אני רוצה כזאת גדר קטנה של עץ, במקרה כזה, בגלל ששניהם הסכימו שהם רוצים לחלק את החצר, אז אנחנו נגיד להם, אתם חייבים כותל. זאת אומרת, או הכל או כלום. או שתגיד, אני לא מסכים, וזכותך לא להסכים, ואז הוא יבנה בצד שלו, אבל אם אתה מסכים עקרונית לחלק את החצר, אז לפי הפירוש שמחיצה זה חלוקה, אם אתה מסכים עקרונית לחלק את החצר, אז אם אלא אתה גם צריך להסכים, וגם אם אתה לא מסכים, אפשר יהיה לשים קיר אמיתי באמצע כמו זה, ובזה אנחנו מסיימים גם את השיעור שלנו, כשראינו שבעצם שני פירושים למילה מחיצה, ששני הפירושים קשורים לשאלה, האם הזק ראייה נקרא הזק, או הזק ראייה לא נקרא הזק. ובזה סיימנו את השיעור.